שלום לכולם, כאן גוד גיימינג, והשם האמיתי שלי זה פלג, והיום אנחנו כאן נעלה סרטון חדש לערוץ. אנחנו נפרק את הסקין שלנו לאמריקה, משהו מרטיט, ונתחיל. רשמתי את השם של הערוץ שלנו כאן, ובואו נתחיל. אוקיי, אנחנו בינתיים נחש קטן שלא עושה כלום, ואנחנו עכשיו נאכל אנשים. אוקיי, בוא נלך על הענק הזה כאן, ואנחנו נאכל אותו. מה? הפרסומת! אני לא מאמין שהוא אכל אותי, חבר'ה. אומייגאד, I can't believe it. I can't believe it now. אוקיי. really nice, דודי. really nice. אני בדרך כלל טוב בסלידר היום. לא מבין מה יש לי פתאום. אוקיי, אז בסרטון היום אני אספר לכם על כמה דברים שעומדים להיות בערוץ. אני הורדתי תוכנה חדשה לפלייסטיישן 4 שלי, שתאפשר לי לצלם דרכו צילום שזה יקליט את המסך ושישמעו את החברים שלי בפארטי שאנחנו נמצאים בו. כנראה יעלה סרטונים של GTA, פרו אבולושן תרצו, מיינקראפט אם תרצו, וכל מיני משחקים מאוד מאוד מגניבים. אז תרשמו לי למטה בתגובות אם אתם רוצים שאני אעלה סרטונים כאלה, או שאתם מעדיפים שאני אמשיך להעלות מהפלאפון. ורגע הרגו אותי, אני פשוט לא מאמין. אז זה פרסומות כאלה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעשה טכניקה חדשה. פשוט לא נבוא אל האנשים, נחכה שהם יבואו אלינו. אוקיי, יש פה אחד שינסה לבוא אלינו. בוא נראה. אוקיי, אני הייתי בטוח שאני מת עכשיו. ונאכל את האיש הזה. לא! לא! הוא אכל אותי! איך? תפסיקו עם הפרסומת הזאת! איך הוא אכל אותי? אני לא מאמין שהוא פשוט אכל אותי. חבר'ה, אני לא מאמין. אוקיי, נשים את הנחש המרטיט חושים הזה. למה זה? אוקיי, אז היה לי תקלה קטנה, אבל עכשיו חזר. נרשום רק את השם מהר. ונתחיל לשחק. לא, לא! וואו, איזה סלק קטנה. חשבתי במקום גוד גיימינג, גוד גיימינג. אוקיי, בוא נתחיל. יש לנו פה איזה נחש קטן מרטיט חושים עם הצבע הרצחני. וואי, היינו יכולים לאכול אותו, חברים. היינו יכולים. עם קצת רצון, נצליח. אוקיי, אכלנו נחש. ונבוא אל הנחש המוזר האדום הזה, ונאכל פשוט. שרדי! אני לא מאמין. אני עומד להיפסל. ואכלתי אותו. אכלתי את הנחש. אני אכלתי את הנחש, חברים. כן, אני אכלתי אותו, ולא אף אחד אחר. הוא גונב לי את האוכל. מה אתה כלב? יש מצב, אדוני. אוקיי, עכשיו אנחנו נבוא לכאן ונעשה את זה. אומייגאד, זה נראה מגניב. אוי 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 אוי, אנחנו כנראה עכשיו על 1500, שזה פשוט קטן. אומייגאד, אני עומד לאכול אותה. נפיל פה איזה אור, יש פה אורות. אני עדיין לא הבנתי מה הקטע של הבוסט, שזה עושה אור כזה מגניב. אוקיי, בוא נאכל את הדבר הזה. אנחנו כמעט על 2000 חברים. ובוא נאכל את האיש הזה המגניב. אני רוצה לאכול.
עכשיו אני מבין שהגודל תמיד קובע. למה זה נשמע מטריד כל כך? ונלכוד אותך. תאכל, אין לך לאן לברוח. לא! לא! מאמין! קטן שכזה, ותפסיקו להראות את הפרסומות. מה האלה? אוקיי, בואו נתחיל. ניסיון אחרון, ואני אחר כך פשוט יהיה נשבר לי. אוקיי חברים, אני מקווה שנהנתם היום מהסרטון הזה, ואני מקווה שתירשמו לערוץ, עומד להיות לנו כיף, וזה רק הסרטון הראשון, זה רק ההתחלה. אני אנסה לסדר את התוכנה שלי בפלייסטיישן, ונעשה את הסרטונים של GTA ועוד הכל, אבל תרשמו לי איזה משחקים אתם רוצים שאני אשחק ב-PS4, ואני אעשה את כל יכולתי בשביל להשיג את זה. אוקיי, ודרך אגב, רציתי להזכיר הודעה חשובה. יש ערוץ של אחי הקטן, וקוראים לו דיימורד. אתם מוזמנים להירשם ולראות את התוכן שלו. אבל הכי חשוב להירשם כמובן לי. אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. תנו סאב ולייק, זה בדיוק 3 שניות מהחיים שלכם. אז תודה ויאללה ביי.